אני פתחתי, והוא היה שם. מתי? הוא רק עכשיו. אבל רק אחרי ששמענו את הצלצול בפעם הרביעית היה שם מישהו, והפעם הרביעית אינה נחשבת. רק שלושת הפעמים הראשונות נחשבות. אדוני המפקד, הרשה לי בטובי לשאול אותך אי אלו שאלות. קדימה. כאשר פתחת את הדלת וראיתי אותך, אתה זה שצלצל? כן, זה הייתי אני. וצלצלת על מנת להיכנס? אני מכחיש זאת. את רואה? כאשר שומעים צלצול בדלת, סימן שיש שם מישהו. את לא רוצה להגיד שהקביים הוא לא מישהו. כמובן שלא, אבל אני חוזרת ואומרת שאני מתייחסת רק לשלושת הפעמים הראשונות, שהרי הפעם הרביעית אינה נחשבת. וכשהיה הצלצול הראשון, זה אתה צלצלת? לא, זה... לא יודע. אתם רואים? צלצלו ולא היה שם אף אחד. אולי מישהו אחר. הרבה זמן עמדת לפני הדלת? 13 שעה בערך? ומה עשית שם? סתם, עמדתי. חשבתי על המון דברים. וכשהיה את הצלצול השני, היה שם מישהו? לא, גם בצלצול השני זה לא הייתי אני, ועדיין לא שם אף אחד. נגזרתי, צדקתי. לא כל כך מהר. ומה עשית שם ליד הדלת? כבר אמרתי לך, שמעתי. בפעם השלישית, זה היית אתה שצלצלת. כן, בשלישית זה הייתי אני. אבל כשפתחו את הדלת לא ראו אותך. זה מפני שהתחבאתי בצחוק, אתה יודע. אל תצחק, אדון מפקד, זה עניין רציני מדי. לסיכום, כשמצלצלים בדלת, איננו יודעים אם יש שם מישהו או אין שם אף אחד. יש. אין. בוא, חשוב לי להסביר לכם את הדברים. לפעמים, כשיש צלצול בדלת יש מישהו, ולפעמים אין אף אחד. תראי, זה נראה לי. גם לי. העניינים די פשוטים במציאות. תתנשקו. גם אם נשקנו לא מזמן. יש שם המון זמן. אדון מפקד, עכשיו אחרי שעזרת לנו ללבן את כל זה, הרגש ונוח, הסרט הקסדה נושב לי זמן מה. לא, אין לי זמן. זאת אומרת, אני מוכן בהחלט להסיר את הקסדה שלי, אבל לא היה לי זמן להתיישב. טוב, בוא! עליי להתוודות בפניכם שבאתי בעניין אחר לגמרי. עליי לבקש מכם לגלות נכונות לסלוח לי על חוסר הנימוס. אני יכול ולקחו אותם? אנחנו יודעים ותיקים, הם מספרים לנו הכל. דבר. יש לכם אש במקרה? מדוע אתה שואל אותם? לפני שיש לי הוראה לכבות את כל הסירות בעיר? כן, כולם? אני לא חושבת. לא יודעת, אתה רוצה שאגש לבדוק? לא נראה לי שקרה משהו. אין לך שום דבר ברור. זה אצלכם? שום דבר לא בוער? לא, שבוע המזל. עסקים די רעים כעת, רעים מאוד. אין בערובה, באסם. אפילו התחלה קטנטנה של שרפה. אדוני, צר לי לאכזב אותך, אבל אני חושבת שאצלנו אין כלום כרגע. כשיהיה אני מבטיחה שאני אודיע לך. אל תשכחו, אבל עשו לי טובה. זאת הבטחה. יבול, אש, אבל סוכר יש. טובות. את הסוכר מייבאים מחו"ל, יקירתי. זה עוד יותר גרוע, המון מיסים. כן, אבל בכל זאת, יש מקרה אחד או שתיים של חלק מגז לעיר. כך הרינה את עצמה הצעירה בשבוע שעבר. השאירה את הגז בטוח. שכחה? לא, חשבה שזה המסרק שלה. טיפולים כאלה נורא מסוכנים. איך את יודעת כולם? זה גם נורא מסוכן.
אולי תחילה הגש לסוכן הגפורים? הלכת לבדוק אצלו? הוא לא שווה, הוא מבוטח נגד שרפות. אז אולי תיגש בשמי לממלא מקום המקום של דיקפי. אני לא רשאי לכבות אש בתחומי הכנסייה. החשמל מתעצבן. הם מכבים את השרפות בעצמם. או שהם נזירות הבתולות מכבות. תבדוק אצל דורן. גם שם לא אוכל. הוא לא אנגלי. הוא רק יתאזרח כאנגלי. למתאזרחים יש זכות שיהיה להם בית. אבל לא הזכות לכבות אש בהם. בכל זאת, בשנה שעברה שפרצה אצלו אש, היא חוקתה. זה מפני שהוא חיבר אותה לבדו. במחתרת. אבל אני לא אשאיר עליו כמובן. גם אני לא. אדון מפקד, ארגש בנוח, יישאר איתנו עוד קצת ותספר לנו מעשיות. אתם רוצים שאספר לכם מעשיות? כן, מעשיות. כמובן, אתה חמור. אני אתחיל. שקט, הוא התחיל. אל תסתכלו עליי ככה, אתם מבינים אותי, אתם יודעים שאני ביישן. אמרתי לכם, הוא חמוד. בכל זאת, אנסה להתחיל. אבל תשמעו לי שלא תקשיבו. אז אם לא נקשיב, לא נשמע אותך. אמרתי לכם, הוא ילד.